אוקיי, okay, שלום לכולם, ברוכים הבאים להתבוננות. פסיכולוגי בפרשה, פרשת אחרי. הנושא שלנו היום הוא לגרום לעולם לאהוב אותי, ליהנות ממני, לרצות אותי. ולמה בכלל? זה נושא פרדוקסלי. למה הוא פרדוקסלי? כי מצד אחד, אנחנו יודעים שאחד מיסודות הנפש זה לא להיות תלוי בדעת הקהל, לא לחכות. למה האנשים יגידו עליי, לא להיות תלוי בהם, כי אם תהיה תלוי באנשים אחרים, אחד, יש הרבה שקר בעולם. תסתכלו על העולם, תסתכלו על מה שקורה, תסתכלו על אוניברסיטאות בארצות הברית, אתה רואה את הכי שקר בעולם, אתה רואה איך, הם, איך מסתכלים עליך בצורה כזאת מעוותת. וזה לא נכון רק להיום, זה נכון לכל ההיסטוריה, שהרבה פעמים השקר שולט, ואם אתה תלוי בשקר... אתה, מה זאת אומרת? אתה כל הזמן מנסה להתחמד, להיות נחמד לאנשים שלא משנה מה תעשה, ירצו קצת ברעתך. אז, אז חלק מהתנועה בנפש לרצות ושכולם יאהבו אותי, גורמת לי להיות לא אמיתי, גורמת לי להיות לא ממוקד, לא לעשות את הדברים הנכונים. לכן זו תנועה קצת בעייתית, אני, <laughs> כאילו, מקום נכון בנפש. זה שאני מתפקד, אבל אני לא צריך שיאהבו אותי. אני לא צריך שכולם ימחאו לכפיים. אני אעשה את הדברים בגלל שהם אמיתיים, בגלל שהם נכונים, בגלל שאני רוצה לעשות אותם, בגלל שדרכם אני מגלה את הכוחות. אני לא מחכה ללייקים בפייסבוק, זו תנועה מאוד, מאוד חזקה בנפש. חזרתי משבוע עם שבתי, והיה נהדר, במלון בים המלח, ו... פוגש את זה בכל המלונות, תמיד, בכל מקום. יש אנשים, יש תמיד 20% שלא משנה מה שלא תעשה להם, הם אף פעם לא יהיו מרוצים, איכשהו הם תמיד רואים את הדברים בעין לא מרוצה. ואם אתה תקבע את המצב הנפשי שלך, את המצב הרגשי שלך, את הפעילות שלך, את המשך העשייה שלך, את ההחלטות שלך, על פי אותם אנשים שלא מרוצים, <laughs> וזה יכול להיות האנשים הקרובים לך ביותר, זה יכול להיות, להיות אנשים רחוקים. מה תהיה התוצאה? שאתה לא תעשה בסופו של דבר, תרגיש רע עם עצמך, יהיה לך קשה להרים את עצמך. כי כל מי שאמר לך משהו שהוא לא היה מרוצה ממנו, משהו לא טוב, משהו שלא הסתדר, כמו שהוא חשב ש שכך צריכים הדברים להסתדר, פפפ, מפיל אותך לרצפה. מצד אחד. מצד שני, מסכת אבות אומרת, הוא היה אומר, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. וכל שאין רוח הבריות נוחה ממנו, אין רוח המקום נוחה ממנו. זאת אומרת, המסר כאן הוא פשוט. בכל מקום, כל מי שאהוב למטה, שאוהבים אותו, שהוא אדם שהוא לא מרצה, אבל רואים שהוא נוהג על פי האמת, רואים, רואים שהוא אדם אמיתי, ולכן אנשים, גם אם לא מקבלים את דעותיו, אוהבים אותו, והוא לא אדם שמחרחר מלחמה, והוא לא אדם ש... איך אומר, הפרו... פס... הפר... אחד הפירושים, לא, יש למד פירושים למסכת אבות, לפסוק הזה. הוא מדבר בנחת עם הבריות, נושא ונותן באמונה, אתה רואה אדם שכיף לאהוב אותו. למרות שאני מזכיר לכם שאפילו את מרדכי שהציל את העם היהודי היה רצוי לרוב אחיו. זאת אומרת, קשה להיות רצוי על רוב האנשים. אבל בכל זאת, אדם שהסביבה שלו אוהבת אותו, גם המקום, גם הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. הוא אהוב גם למעלה. זאת אומרת, אתה רואה אדם שהוא לא לעומתי. ויש משהו, לא בכך שאני רוצה להיות אהוב, אלא בזה שאנשים אוהבים אותך. זאת אומרת, זו אינדיקציה מסוימת לכך שאתה פועל נכון, שאתה במקום הנכון. את רב לוי יצחק מברדיצ'ב, כל כך אהבו, למה הוא נחקק בתודעה היהודית, החסידית, ההיסטורית, בסיפורים כסניגורם של ישראל? מה כל הסיפורים עליו? היו חסרים אנשים שהיו ש... סניגורם של ישראל, שדיברו דברים טובים? מה שמאוד בלט, מי שקרא את הביוגרפיה או פרטים, סדרת תאסופת מאמרים של רויון על, על הרב לוי צריכים ברדיצ'ב, אחד הדברים המעניינים זה שאהבו אותו. כולם סביבו, סביבו אהבו אותו. כל סוגי, הוא היה הרב של ברדיצ'ב וכל הסוגים, זאת אומרת האנשים בעלי המלאכה הנמוכים ביותר והגבוהים ביותר, האליטות והפחות נחשבים לכאורה במעמד הסוציו-אקונומי, כולם אהבו אותו, אין כזה דבר היה עבורו פחות נחשב. הוא התייחס לכולם באהבה גדולה, למה אהבו אותו? כי הוא אהב את כולם, והוא גילה אהבה גדולה, והוא נהג בצורה של נוח עם הבריות. והשאלה, איך אנחנו לוקחים את זה לחיים שלנו? מצד אחד, לא מרצים. לא אנשים שמרצים את הסביבה כל הזמן ולא תלויים בסביבה, כי אז אנחנו, כשאני מרצה מישהו, זה לא באמת שדעתו חשובה לי, זה לא באמת שאני רוצה שיהיה לא טוב. חשוב לי מה הוא חושב עליי, איך הוא רואה אותי. אז איך אנחנו ניצלים בעצם מהמלכודת הזאת של לרצות בצורה לא נכונה, ומצד שני, אנחנו בהחלט... גורמים לאנשים לאהוב אותנו, משימה לא פשוטה, בייחוד לאדם שהוא מסתגר קצת, או אדם שפועל בדרכים מסוימות שהן לא הכי פופולריות, או שיש לו דעות שהן חורגות מהדעות הרווחות, ולפעמים העולם חושב בצורה, אמרנו, שקרית, לא נכונה, <laughs> אתה רואה את זה. לפעמים אתה רואה אנשים, התפיסה שלהם מעוותת, הם, הם כאילו, זה ככה נוהגים כולם, <laughs> זה ככה נוהגים כולם, אבל זה לא אמיתי, זה לא נכון, ואין לאף אחד אומץ לקום ולעמוד, בוא'נה, זה שטות גמורה. והאדם הזה אומר שזה שטות גמורה, ועדיין, הוא יכול, האם הוא יכול להגיד את זה בצורה שיאהבו אותו ולא יכעסו עליו? זאת אומרת, ואפילו יקבלו את הדברים שלו. איך אנחנו יכולים לגרום לאנשים לאהוב אותנו, לקבל אותנו, וגם למה קצת? בואו ניכנס לפרשת השבוע, פרשת... אחרי אמרנו, לפני שנכנסים לפרשה, סדנה חדשה, נהדרת, אומנות ההגבהה, סדנת הורות, תתקיים ב-31 למאי, אם אני לא טועה, כ"ג אייר, ממש בעוד שלושה, שלושה וחצי שבועות, אמד, במתחם מיי קמפוס, לא סדנה גדולה במיוחד, זאת אומרת, היא מוגבלת במספר המקומות, כדי שנענה בה על כל השאלות הכי משמעותיות וחשובות בתחום החינוך, איך להגבה את הילדים, איך לגרום להם להאמין בעצמם, איך לחזק בהם את הביטחון, איך אמד, להגיע ללב הילד, כך שאנחנו מתגברים על כל מיני... תנועות של ריחוק, מהמורות רגשיות, עוזרים לילדים להתגבר על קשיים רגשיים שלהם עצמם, ועוד סדרה של נושאים שכולם, זאת אומרת בסדנה, נשזור את עקרונות ההגבהה ונעבוד על יישום יומיומי שלהם. כולם נשענים על הספר. אומנות ההגבהה, מי שקרה, מוזמנים לסדנה, כל הפרטים בלינק למטה, וכמובן, כדאי תמיד להצטרף אחד לערוץ, אם לא הצטרפתם עדיין, כדי שהערוץ והסרטונים יגיעו כמה שיותר, ושתיים, אה, לקבוצות הוואטסאפ לקבל עדכונים לגבי גם סדנאות נוספות, וגם לגבי אירועים שונים, וגם לגבי הסרטון היומי. אוקיי, בואו נתחיל. פרשת אחרי היא לא פשוטה בשפה, עוסקת באחד העניינים שכאילו, הקדוש ברוך הוא אומר, אומר... מכריז, גוזר, אה, תראו את זה איך שאתם רוצים, אומר, אה, מצווה, האזהרה הגדולה שלו ביותר על אריות, על ערווה. ערווה, גילוי הרועות במשפחה, איסור נידה, משכב זכר, משכב בהמה, כל מיני מנהגים כאלה ואחרים שהיו נהוגים באותה תקופה במצרים ובארץ כנען, ואסורים על בני ישראל כעת. והלשון היא חריפה, וידבר השם אל משה לאמור, כמה משפטים, אני לא נכנס רגע לכל ההיבטים, וידבר השם אל משה לאמור, דבר על בני ישראל, ואמרת להם, אני השם אלוקיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר השבתם בה, לא תעשו. תבדילו את עצמכם מהמצריים, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מ� ובחוקותיהם לא תלכו, ואת משפטיי תעשו. ועכשיו הוא מתחיל להסביר ערוות אביך, וערוות אמך, וערוות אשת אביך, וכולי וכולי. מה בעצם, אלו, אלו אה, דברים, יחסים, אסורים, אסור לנהוג בהם. ומסכם את הפרשה, כי את כל התועבות הללו, את כל התועבות האלו, עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, שוב חזרה על מה שאמרנו קודם, ותטמע הארץ, ולא תקיא הארץ אתכם, בטומתכם, אותה... זאת אומרת, הארץ מאוד עדינה, יש פה המון פרשנויות על כל פסוק ואני רוצה להמשיך עם המסלול המרכזי שלנו, כרגיל, כל מילה בתורה יש לה רבדים שונים, ואז פסוק המסכם אומר, ושמרתם את משמרתי לבלתי יסוד מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם, ולא תטמאו בהם, אני השם אלוקיכם. עכשיו השאלה, שאלה גדולה, שנשים אותה ככה באוויר, לא בטוח שנענה עליה תשובה טובה, יש לה כמה תשובות, היא למה? למה כל איסורי הערווה הזאת, למה כל איסור... תן, תנו לבן אדם לעשות מה שהוא רוצה. למה, למה זה מפריע לקדוש ברוך הוא? מה זה מפריע לו? למה זה כל כך חשוב בעיניו שהוא אומר שמערכת היחסים ביני ובינכם תלויה בזה ש... שתעמדו באיסורי הערווה? למה זה כל כך משמעותי? אז יש כמה פירושים. פירוש אחד, אני אביא כמה מהם בקצרה כי זה לא המסלול המרכזי שלנו, תזכרו את המסלול המרכזי, לדעת איך לגרום לאנשים לאהוב אותי. ולמה זה כל כך חשוב? הרמב״ם אומר, למה כל איסורי הערווה הללו, למעט בטעבות. הוא אומר ככה הרמב״ם, שהעניין הוא לפי שהתורה תרחיק המשגל מבני אדם, והוא אומר את זה גם על, על מצוות אה, מילה. הרמב״ן אומר על הרמב״ם הזה, אומר, הטעם הזה חלוש, קלוש, יש טעם הרבה יותר עמוק. מהו הטעם הרבה יותר עמוק? איסורי הערווה מבטאים סוד מסודות היצירה, ומבאר את זה. אדמו"ר הצמח צדק, האדמו"ר השלישי של חב"ד, מבאר את זה בספר דרך מצוותיך באריכות, הוא אומר, טוב, זה ברור שאנחנו לא רוצים חברה מלאת זימה, כי היא מפרקת משפחות וכולי, אבל למה עד כדי כך שכל הקשר עם הקדוש ברוך הוא קשור, תלוי בתוך העבודה הפנימית הזאת, בתוך שמירה על האיסורים הללו, הספציפיים, שהתורה מרחיבה אודותיהם, למה זה כל כך אסור? אז מסביר, אדמו"ר הצמח צדק, זה מאמר שלם שכדאי ללמוד אותו. שהאיסורים כאן למטה מבטאים ייחודים או המשכת אורות גבוהים שלא יכולים להתגלות בתוך כלים בעולם הזה. זאת אומרת, כל אחד מהאיסורים הללו שבהם מדובר, יש בו איזה ייחוד, אני אסביר את זה בקצרה, כי זה לא המסלול המרכזי, אבל אני בכל זאת אסביר בקצרה. הקדוש ברוך הוא מגלה את האור שלו בתוך העולם. כדי לגלות את האור של האין סוף, וכדי להתיר מקום לסופי והמוגבל, לחיות, להתאבות, מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות? לצמצם את האור שלו מצד אחד, זאת אומרת, מה הוא צריך לעשות? בלשון מאוד uh, uh, קצת... Uh, הוא צריך לצמצם את האור שלו מצד אחד, זאת אומרת, אם הבורא יאיר את אורו הגדול בתוך העולם, אי אפשר יהיה לחיות. אז הוא חייב לצמצם את האור ולאפשר השפעה. שתוצא מתוך צמצום האור הזה כדי שההשפעה הזאת תתגלה בעולם בצורה הדרגתית. כדי שההשפעה תתגלה, מערכת היחסים, מערכות היחסים בתוך העולם מתגלות בצורה של משפיע ומקבל, זכר ונקבה, או בשפת הקבלה, זוכרא ונוגבה, בספרות הקבלה, ספרות הארי וגם בזוהר. זאת אומרת שכל דבר צריך להיות לו זכר ונקבה, משפיע ומקבל, מוריד אור ומה שקולט את האור, מה שמוריד את האור ומה שקולט את האור. זאת אומרת, במצבים של אור גדול מדי, מי שכבר למד את תורת אור וכלי, מצבים של אור גדול מדי, אין כלים לקבל את האור, ולכן לא יכולה להיות השפעה אמיתית פה בתוך המציאות. זאת אומרת, נסביר, אדמו"ר צמח צדק, שבכל זיווג יש חיבור בין שני דברים שמוביל להמשכת אור חדש, ויש אורות גבוהים, אתם יכולים להבין את זה כבר גם ב... גם בחוש שמשיכה תאווה יש בה אור מאוד גבוה שמשגע אותך, תאווה משגעת את הנשים, העולם מונה על פי היצר, הכל מוכרים על פי היצר, היצר גורם לך לאור מאוד גדול, אבל בסופו של דבר הוא לא אמיתי. זאת אומרת, הוא לא מוכל בתוך כלי, הוא לא יוצר מערכת יחסים בריאה, צמיחה, אין בו שום דבר אמיתי. <laughs> אדם יכול לראות תמונות מלפני 50 שנה והיצר יתעורר בו, ו... <laughs> וזה לא אמיתי בכלל, מה זאת אומרת? כאילו, <laughs> מי שהיה בתמונות כבר לא בחיים עדיין. זאת אומרת, הבעיה הגדולה ביסורי ערווה, על פי הסוד, מסודות היצירה, שאומר הרמב"ן, זה אותו אדמו"ר צמח צדק, זה שיש גילוי של אור גבוה שלא יכול להיות מוכל בכלים. זאת אומרת, הוא לא מביל לגילוי של משהו בתוך המציאות, וזה יוצר מצב של פירוד. ומה שנקרא בספרות החסידות והקבלה, יניקה לחיצוניים. זאת אומרת, כשיש אור גבוה ולא יוצרים איתו משהו, והוא לא מגלה משהו פנימי, הוא לא מגלה את אור הבורא בתוך העולם, ייווצר מזה פה משהו רע. משהו, משהו שהוא אטום, משהו שהוא מפרק, משהו שהוא לא נכון, ואנחנו רואים בסופו של דבר אחד הדברים שגורמים לפירוק משפחות, לבעיות רגשיות, לזה שאני לא במקום שלי, לזה שאני לא יכול להתרכז, זה התאווה שלי, אפילו תאוות מזון, אם אני עכשיו מנסה ללמוד ויש לי תאווה גדולה לאכול משהו, אז ברגע הזה אני לא יכול ללמוד כי אני עסוק בתאווה שלי, זה נכון לגבי כל דבר. אהבה, יצר, משגע את האדם, הוא מפסיק לתפקד כמו שצריך. אוקיי, אבל זה הסבר שהוא הסבר פנימי, קבלי, לאיסור, איסור הלכתי, וזה נפוץ כך, זאת אומרת, על פי מחשבת החסידות והקבלה, ההלכה, עולם ההלכה, עולם האיסורים, מתוך התורה, משקף הוויה רוחנית, משקף היבטים רוחניים שיכולים להתגלות בעולם, או לא יכולים להתגלות בעולם. אנחנו רוצים... להוסיף עוד איזה רובד, שדווקא רשי מביא, שאומר, נותן טעם אחר, למה כל איסורי הערווה זה היה האלו? למה, למה, למה כל כך הרבה איסורי ערווה וכל מה שאני לא רוצה לחזור על כל הדברים, כדי להיות פה איזה מוסרניק? אומר רשי ככה, אומר אומר רשי בצורה מאוד יפה, אומר, לא תטמאו בהם, אני אשם אלוקיכם. אה, אם תטמאו, ענייני אלוקיכם. מסביר ויש שיחה שלמה של הרבי מלובביץ', שיחת שבת פרשת אחרי תשכ"ה, 1965, שבו הוא ממש מפרק כל מילה של רש"י ומסביר מה רש"י אומר כאן. הוא אומר, אה, אם תטמאו אינני אלוקיכם, אני רוצה לתפוס רק שלוש מילים. ואתם נפסלים מאחריי, ומה הנאה יש לי בכם? ואתם מתחייבים כליה. לכן נאמר, אני השם אלוקיכם. אז השאלה הגדולה, מה זאת אומרת, מה הנאה יש לי בכם? מה זאת אומרת, מה ההנאה יש לי בכם? איזה הנאה יש לקדוש ברוך הוא בזה שאני נמנע מכל איסורי ערווה? מה זאת אומרת? איך הקדוש ברוך הוא נהנה ממני? מה זאת אומרת נהנה ממני? אנחנו יודעים שהבורא ברא את העולם כי נתבע הבורא, לבנות לו דירה יתברך בתחתונים, בעולם התחתון. הוא רוצה לגלות את עצמו בעולם תחתון. מה זה המקום התחתון ביותר? המקום שבו בורא לא נוכח. מקום שבו יש לי ישות עצמאית. שיש לי אגו, אגו מילה פרוידיאנית אמרנו כמה פעמים, אבל מקום שבו יש אני, אדם שבו גאוותן, אדם שהוא כועס מאוד, אדם שהוא עצבני מאוד, אדם שהוא בחרדות מאוד, הבורא לא נוכח שם, ולכן הוא לא מנכיח את הבורא בתוך העולם, אלא בורש תאווה להיות נוכח בתוך המציאות הפרטית שלך, בתוך היום יום, בתוך כל דבר. ואם גם יש לך יצר גדול מאוד, שהוא מניע אותך גם למעשים, אז מי לא נוכח שם? הבורא לא נוכח שם. כדי לבאר את זה בצורה טיפה יותר עמוקה, אני רוצה לקחת אתכם רגע למקום אחר, שיוכל להבהיר לנו במה הכוונה. דווקא לשיר השירים, ביור של אדמו"ר הזקן, לשיר השירים יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הריני את מרייך, השמיני את קולך. מה זאת אומרת יונתי בחגבי הסלע? אומר אדמו"ר הזקן, היונה בחגבי הסלע זו הנשמה, הנפש של האדם, שבדרך כלל היא חופשייה, היונה מטיילת ממקום למקום, עפה לה. עכשיו היא בחגבי הסלע, היא תפוסה. כך כותב אדמור הזקן, רבי שניאור זלמה מליאדי, אי אפשר לה לפרוס כנפיים לעוף, שהכנפיים נאחזים ונלכדים, שם, בין הסלעים. וכך, בזמן הגלות, הנה האדם, הכנפיים שלו זה אהבה ואירה, זאת אומרת, כל החשקים של האדם הם עכשיו תפוסים, אזוקים. בין הסלעים, בדברים הדוממים, זאת אומרת, בדברים שהם רחוקים מאוד ממשהו גבוה יותר. בפשטות, נוריד את זה למטה, אדם מתהווה לעולם גשמי יותר ופחות לעולם רוחני. אדם מתהווה יותר לחיצוניות מאשר לפנימיות. האור הגדול ביותר, המשיכה הגדולה ביותר היא ביצר, ומשיכה יותר נמוכה, זה בלימוד, בהתעלות, בהבנת משהו רוחני, בעזרה לזולת. <laughs> בזה צריך לשכנע אותי הרבה, צריך לשמוע הרבה דרשות. במשיכה, בשנייה, מה זאת אומרת? רואה תמונה, עין רואה, הלב נמשך. מה הבעיה? כל אחד מרגיש את העוצמה הזאת. כל אחד, יש אנשים שהם מקוררים מטבעם, כתוב בגמרא ובתניא, ויש אנשים שהם יותר חמים. וככל שאדם יותר חם בטבעו, כי הוא מסתובב בעולמות חיים, חמים, כתוב על זה, המסביאו מרעיבו, והמרעיבו מסביאו. זאת אומרת, זה כתוב על, טוב, לא ניכנס לזה, אבל זה כתוב על דוד המלך, שרצה לעמוד בניסיון, ולכן לפני שהוא הסתכל על בת שבע, הוא... הוא ניסה להגיע לסיפוקו עם, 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 עם נשותיו, אבל זה לא עזר לו, כי ככל שאתה יותר, זה... טוב, אני מבהר את זה בצורה יותר פשוטה, כשאתה חוזר ממלון, אחרי שאכלת שלוש פעמים ביום, אתה עכשיו אומר, טוב, אני עצום. להפך, אתה, קשה לך יותר לעצום, כי אתה יותר רעב. לא, <laughs> <laughs> אתה יותר רעב? כי התרגלת לאכול, <laughs> <laughs> מרהיבו מסביאו, המסביאו מרהיבו. ואז הוא אומר, האדם בתוך העולם, קשה לו להתרגש מדברים גבוהים יותר, קשה לו לעורר אהבה ויראה, קשה לך להיות אדם אמיתי, קשה לך להיות אדם שמחובר. ואז מה קורה לך? אתה תפוס ואזוק, מה העצה לזה? מזכיר לכם מה הבעיה שלנו. הבעיה שלנו שרש"י מתאר, שהקדוש ברוך הוא אומר, איזה הנאה יש לי בכם, שאתה לא איתי. אני מחזיר אתכם עכשיו שוב לשיר השירים, זה בכלל שיחה שצריך להחזיק בראש. אומר אדמו"ר הזקן, כן, יונתי בחגבי הסלע שהיא אחוזה וקשורה, בחריצי הסלעים, ואינה יכולה לעורר את האהבה לעלות. מה העצה? אריני את מרייך. מה הכוונה אריני את מרייך? תשים על לבך. דרושה לנו פה עוד הקדמה. אני מניח שרובכם, או כולכם, מכירים את תורת המרות. ככה התפרסמה תורת המרות, נדמה לי שמי שנתן לה את השם... לא משנה, זה, זה, זה לא השם שהיא נקראת, אבל תורת המרות אומרת שכשאדם רואה רע בזולת, הרע הזה נמצא גם בו. זאת אומרת, הזולת משקף לך משהו מסוים. אחרת, לא היית רואה את זה? כל אדם... למדנו את זה בתורת מצורע, כל אדם כשרואה בזולת משהו מסוים, המשהו הזה גם קיים בו אחרת, הוא לא יראה אותו. כל אחד נכנס לחדר, והוא רואה את מה שנוגע לו, אני רואה אם יש כיבוד או לא, כי אני אוהב לאכול. ואחד רואה את האסתטיקה של דברים, כי חשוב לו אסתטיקה, ואחד רואה את הכבוד שהוא מקבל או שהוא לא מקבל, כי זה מה שחשוב לו. ואחד רואה את, ה... את, ה... את, ה... את הנקודת אמת שבדברים, וזה מה שחשוב לו, כל אחד חשוב לו משהו אחר, מה שנוגע בו, מה שעוזק אותו. מה שקשה לא איתו בדרך כלל. אתה בא למלון, יש אחד שמאוד חשוב לו האוכל, ויש אחד שחשוב לו מאוד הניקיון. זאת אומרת, מאוד, יותר מהדברים האחרים. חשוב שבמלון יהיה אוכל ונקי. מאיפה זה בא? שהזולת הוא המראה עבורך. זאת אומרת, השורש היותר גבוה של הזולת הוא מראה עבורך, זה שאתה בעצמך מראה. מה זאת אומרת אתה מראה? הריני את מריך, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מראה שלי. כך אומר אדמור זה כן. זאת העצה, הריני את מראה איך שיזכור וישים על ליבו איך שהוא אינו אלא בבחינת מראה. אתה מראה. אנשים מסתכלים עליך ורואים בך את הטוב ורואים בך את הרע, וזה מקרין עליהם, זה מה שהם רואים. אם אתה אדם, פה צריכים עוד דברה קטנה. יש שני סוגי מראות. מראה אחת. זו מראה שנקראת אספקלריה מהירה, ומראה שנייה זה אספקלריה שאינה מהירה. מה ההבדל ביניהם? מי שירצה להרחיב את זה יכול לקרוא מאמר נפלא של הרבי מלובביץ', ויקאל משה, מפרשת פרשת ויקאל, תשי"ט 1959. אני מזכיר, כל המקורות עולים לאתר התבונות, תמיד שווה לבקר מקורות ולינקים למאמרים המקוריים, מי שרוצה להרחיב את הדעת יכול לקרוא שם. אספקלריה שאינה... מהירה, או מתחילים שמהירה, זה אדם שמונח, אתה מסתכל עליו, אתה לומד ממנו משהו. אתה רואה שהוא עושה את הדברים כמו שצריך, אתה לומד ממנו, הוא מהיר לך. אתה מסתכל, הוא מהיר, הוא כאילו, הוא איש אמת, הוא מחובר לדברים. זה אספקלריה מהירה. אתה רואה שהוא עושה כמו שצריך, אתה רואה ממנו ואתה לומד ממנו, הוא מהיר בך את הנקודה החיובית. זאת אומרת, יש אנשים שהם כמו מראה, רק במראה הזאת אתה לא רואה את עצמך, אתה רואה איך שהם נוהגים ואתה אומר, או, oh, זה נכון, אני רואה איך שהוא מגלה את הפוטנציאל שלו, זה, זה לא קנאה, זה קנאת סופרים, זה דבר חיובי. אני רואה את האיכויות שלו, אני רואה איך שהוא מגלה את הילדים שלו, אני רואה איך שהוא מתנהג, איך שהוא קם בבוקר, הוא משמש עבורי דוגמה, והדוגמה שלו היא מהירה בי משהו מסוים, ומזה אני לומד. נקודה מאוד חזקה בנפש, אספקלריה מהירה, ויש אספקלריה, זה כמו נקודת משה שבכל אדם. זה, זה אדם שמונח בעניין. ואספקלריה שאינה מאירה... עם משהו אחר לגמרי. אני בתוך, אני יונתי בחג והסלע. אני בתוך הסלע, אני לא מתרגש משום דבר, אני בוק, לא טוב לי, אני אדם ש... אל תיקחו ממנו דוגמה לשום דבר, אני נלחם בעצמי, קשה לי, אני יש לי מלא נפילות, אני לא כזה מי יודע מה. אבל, מה זאת אומרת מראה? איך מראה מהירה? אם אני מכפה אותה, בלשונו של אדמו"ר הזקן, כן, אם אני מכפה בדבר המכסה ומעלים, שלא יוכל לראות בה בדרך אור הישר, כמו שיש איזה שכבת אלומיניום או שכבת משהו שמכסה את המראה, אז אני מסתכל על המראה, ומה אני רואה דרכה? את עצמי. זאת אומרת, מה זו השכבה הזאת שאני שם? השכבה הזאת היא אספקלריה שאינה מהירה. זה אדם שהוא מונח בעולם ויש לו מאבקים וקשה לו, אבל הוא פתאום נזכר. פתאום בא לו להתלונן והוא נזכר, פתאום בא לו תאווה והוא נזכר, שהוא מראה, שמסתכלים עליו, גם הסביבה וגם הבורא. אז מה הוא עושה? הוא אוטם את עצמו קצת, מתקדש. אוטם את עצמו מכל ענייני הערווה. אוטם את עצמו, ואז כשהוא אוטם את עצמו, מה, מה הוא עושה בעצם? הוא נותן, מאפשר למישהו אחר לראות. תראה את הבן אדם הזה, יש לו כל כך הרבה יצרים וחשקים ודאבות וקשיים והתמודדויות, ועדיין הוא מצליח לשים גבול למחשבות הלא רצויות, לחשקים שלו, ולהתמקד. ואז אני מסתכל עליו, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליו, הוא אומר, יש לי הנאה בו. למה? כי אני לא רואה דרכו את איך אני מתגלה בתוך העולם, שזה מאוד יפה, אדם, ש... ש... שהוא אדם רציני, אלא אני רואה דרכו אותי, הוא בעצם מחזיר אור, הוא כמו מראה. יש מעלה גבוהה במראה על פני אה, זכוכית שקופה. למה? מה המעלה הגדולה? שהמראה... האדם שמסתכל בה יכול לראות את עצמו, ויותר מכך, מה שמעליו אפילו, מה שמאחוריו. זאת אומרת, אני מסתכל במראה ואני רואה אפילו מה שמאחוריי. מה המעלה של אספקלרה שאינה מהירה? זה שאדם מתקדש, מונע מעצמו, ואז הבורא מסתכל ואומר, בואנה, וגשם מה תכלית הבריאה. הנה, <laughs> התאווה שלי להיות נוכח בתוך העולם התחתון, בעולם הכי תחתון, בתוך עולם מלא תאוות ויצרים וערווה ושקר, הבן אדם הזה גודר את עצמו, שם, אמרנו, דבר המכסה ומעלים, שם איזה נייר כסף כדי שאני אוכל לראות, והופ, האור חוזר אליי. עכשיו, אם הוא לא שם את הנייר כסף, זה אור גדול מדי, הרי מה זה סינוור? סינבוס שאני לא, לא, אני לא יכול, תסנוור במראה, אני לא יכול לראות שום דבר, כי זה אור גדול מדי שמאיר בתוך המראה, אם אתה לא מתמקד, לא מצטמצם, לא מונע את עצמך מדברים של איסור, לא גודר את עצמך, אתה גם לא מגלה תענוג אמיתי, ולא מגלה את האור בתוך כלי, וגם לא מוריד אור נכון למטה. זאת אומרת, זה הופך להיות אור מסנוור, שבו כאילו, על פי ההמחשה, על פי המשל, הבורא לא נהנה מזה, כי הוא לא רואה אור חוזר. ואור חוזר יכול להגיע למעלה מאוד גבוהה. אמרנו, עד כדי כך שהיא גורמת להתעלות. מה זה ההתעלות הזאת? בבורא לא, חי שו, חול, לא חל שום שינוי מיצירת העולם. אבל כשהוא יוצר עולם, כשהוא נוכח בתוך העולם התחתון ביותר, עולם שבו יש ישות יש ושקר משתלט, ואז בתוך השקר של העולם, אתה רואה נקודת אמת, האור הזה כאילו חוזר בדרגה יותר גבוהה, נוצר תענוג יותר גבוה. ואז לבורא יש תענוג בך. עכשיו, אותו דבר, כמו שיש לבורש תענוג באדם ששם על עצמו, חוסם את עצמו מכמה דברים ומתקדש. מה זה אספקלריה שאינה מהירה כלפי העולם? אני מדבר עם מישהו, אם הראש שלי בכל העניינים. אתה רואה מישהו מוטרד, שהראש שלו פה והראש שלו שם, והוא לא איתך, והוא חושב על הדברים הבאים. אבל אם אתה רואה שהמישהו הזה עכשיו שם, כאילו, סוגר את עצמו, והוא משקף לך. הוא לא מספר לעצמו, הוא עכשיו לרגע אחד, לא תמיד, יש כמה סוגי שיח, אבל לרגע אחד הוא איתך. לרגע אחד הוא משקף לך, הוא מראה לך, כן, אתה טוב, הוא, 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 הוא כאילו מתקדש עבורך, מה זה עושה לך התקדשות עבורך? גורמת לו ליהנות ממך מאוד, וגם לאהוב אותך מאוד. אחד הדברים שמאפיינים, רבנים גדולים, את הרבי מלובביץ', אני מניח שגם את רב לוי יצחק מברדיצ'ב, לא פגשתי אותו, הייתי אצלו כמה עשרות טעמים, עוד לפני הקורונה ולפני שפרצה המלחמה בברדיצ'ב. אחד הדברים שמאפיינים איש גדול, מאנדי הוא רע הוא זהיר, שהוא קטן, מה זאת אומרת הוא קטן? כשהוא איתך, אין לו שום דבר אחר. הוא שם מראה והוא מסתכל עליך ומשקף לך. וכאילו, נותן לך להבין יותר על עצמך. כשאתה מסתכל על מישהו גדול, אתה רואה שהוא איתך רגע, והוא עוזר לך ללמוד יותר על עצמך. שמעתי סיפור נהדר של הרב אה, ג'ייקובסון, שמספר שהוא שמע, אה, כשהוא היה בסביבת הרבים לובביץ', מי שלא עוקב אחר הרב ג'ייקובסון, כדאי מאוד, אחד ממרצי דגול בתחום החסידות. שמספר על, על הרבי מלובביץ', שבא אליו, עבר יום אחד, אחד החסיד, כנראה לא חסיד כל כך מרוחק, והוא עושה לרבי ככה, נו נו נו, הרבי מ-89 עושה לו נו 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 עם היד, מה זאת אומרת נו נו נו, כאילו <laughs> אתה לא עושה לשום בן אדם נו נו, נו בטח לא לרבי מלובביץ', בטח לא לאיש גדול, שאתה בא עכשיו לבקש ממנו דולר, אני יודע לקבל עצה, מילה טובה, חיזוק, ברכה. ואז האיש הזה אה, מתקרב לרבי ואומר לרבי, אני מאוכזב ממך. רבי, כשמישהו אומר לי, אני מאוכזב ממך, אני ישר באופן אישי, ישר מנפנף אותו. מה יש לי כוח עכשיו שאנשים יטיפו לי מוסר? אתה מאוכזב, לך תמצא מישהו אחר שלא יאכזב אותך, מה אתה רוצה ממני? אז הרבי אמר לו, גם אני מאוכזב מעצמי. כשאתה חושב רגע על התשובה, גם אני מאוכזב מעצמי, אז הבן אדם מסתכל על עצמו ואומר, וואו, תפסתי משהו. נכון, אפשר להיות יותר טוב, אבל, אבל אתה מסתכל אחרת על הדברים פתאום. האדם שאמר, גם אני מאוכזב מעצמי, לא גרם לך להיות עכשיו אמ�, כועס עליו, ולא, אם הייתי יכול להגיד את זה, גם אני מאוכזב מעצמי, לא הייתי יכול ליצור, לא הייתי יוצר נתק בין מי שמאוכזב ממני, הייתי יותר מתחבר אליו, הייתי גורם לו לאהוב אותי. זאת אומרת, הסוד של האהבה זה להפוך לאספקלריה שאינה מהירה. מראה עבור אנשים. תזכור, זאת העצה. של רבי שניאור זמא מיליאדי. תזכור, זאת העצה, שאתה מרא בעולם. אתה מרא ואנשים מסתכלים עליך. זה גם מכתב מאוד יפה שראיתי, שמישהי בא ואני עצובה, ולא טוב לי, ואני שקוע בעצמי, ו... הוא לו, תזכור שאתה מרא. תזכרי שאת מרא, והילדים שלך מסתכלים עלייך, והסביבה מסתכלת עלייך. ואם את מראה נוגה, מראה עכורה, זה מה שרואים. אז אתה גורם לאנשים לראות את הרע גם בעצמם. התורת המראות הזאת עובדת לשני הכיוונים. אני גם גורם לאנשים, מה הם יראו, אני יכול לשנות, ליצור בהם טרנספורמציה. האחריות היא לא רק אצלהם, האחריות היא גם אצלי. ואם אני מראה שמשדרת דברים חיוביים, שמתקדשת, שמונחת, שהיא כאן ועכשיו, שיוצרת אינטראקציה נכונה, שהיא מקריבה כדי להתקרב לזולת, מראה שיודעת רגע להתחבר יותר, מראה, עניינה שעכשיו מי שמסתכל עליי רואה את עצמו, רואה את עצמו, אבל בדרגה יותר גבוהה, גם מראה שמאירה. שאני משתדל להיות טיפה יותר טוב, לא תמיד הולך לי, אבל גם מראה שאינה מהירה, שאני מחזיר אור לאדם שמולי, שאני מתייחס אליו, שאני מתקדש עבורו, שאני יוצר איתו אינטראקציה. אז ברגע שאני מראה שכזאת, אז אנשים מסתכלים עליי ואומרים, בוא'נה, בקרבותו אני רוצה להיות. עם אדם כזה שמקשיב לי, שיותר ש... מאשר מקשיב לי, כמו בסיפור על הרבי מלובביץ', שאומר, גם אני, גם אני מאוכזב מעצמי, גורם לאדם ליחשוב רגע, וואו, אתה יודע מה? אולי אני בעצמי יכול יותר, אולי אני בעצמי יכול להתקדש יותר, להצליח יותר, להתמיד יותר. זאת אומרת, הביאור הזה, אני יודע שהוא לא מסלק לחלוטין את כל התהיות לגבי ערווה בימינו כדי להתקדש, זה אחד הדברים הכי קשים שיש, לאסור על עצמי משהו. אבל הנקודה הזאת שבה בכל פעם שאני שם לעצמי גבול, כל פעם שאני יוצר את כאפיה, כל פעם שאני רגע מגביל את עצמי, אני מתחבר למשהו יותר גבוה. אין דבר כזה שלא. כשאני פרוץ, זה אור גבוה מדי, שלא נקלט בכלים. אז אני תמיד אשלם איזה מחיר, אני אוכל יותר מדי, אני לא מחובר לאנשים שסביבי, אני לא מחובר לבת הזוג שלי. ובסופו של דבר, המאמץ העיקרי, העניין העיקרי, הגדול ביותר, להפוך לאדם שאוהבים אותו, הוא אדם שלא מרוכז בעצמו. מה זאת אומרת נוח לבריות? הוא לא מרוכז בעצמו, הוא מהווה מראה עבור הבריות. עכשיו, המראה הזאת לפעמים יכולה, כשמישהו כל כך לא בא לו לראות מראות, אז יכולה לעצבן אנשים אחרים, אבל גם יכולה להוציא מהם טוב, ויכולה לגרום להם לה... להתפתח, ולראות את עצמם באופן שונה, ולהאמין בעצמם, ויותר מכל, כשאדם מתקדש, הוא יוצר נחת רוח על הקדוש ברוך הוא. אני מזכיר לכם את רשי. איזה הנאה יש לי בכם? עכשיו יש לו הנאה? פתאום. למה? כי אדם הפך את עצמו למראה. ומתי אני עכור? כשאני רק בסתר המדרגה, כשאני רק עצור, אזוג בעצמי. מתי אני לא עכור? מתי אני כן משמש מראה? כשאני כבר לא, כשאני בסתר המדרגה, אבל הריני את מרייך. אני פתאום מנסה רגע, רגע אחד, למנוע מעצמי מליפול לכל הברות שעומדים לי כל הזמן, ובכל רגע המבחן מחודש. וכל רגע, אנשים שאנחנו אוהבים זה אלה ש... תקשיבו, תקשיבו, אנשים שאנחנו הכי כיף להם, ורציתי להגיד שאנשים שהכי כיף לי להיות בחברתם, זה אלה שמקשיבים לך. וכל אדם כזה, אתה רוצה שמישהו יאריך אותך באמת? תקשיב לו, הוא לא בהכרח רוצה לשמוע אותך. זאת אומרת, כאילו יש זמן לשמוע אנשים, אבל יש זמן גם להקשיב לאנשים, וכשאתה מקבל מאנשים ומקשיב להם, הרבה יותר כיף להם בחברתך, והם הרבה יותר אוהבים אותך. למה? כי הפכת עכשיו להיות מראה. ואם את המרה יותר שמציגה אור וטוב, לא אספקלריה נוגה, כאילו עצובה ומחורכמת, אלא כזאת שהיא בשמחה, אז מה זה גורם לאנשים? זה גורם לאנשים לחוש יותר טוב בחברתך, יותר לאהוב אותך, אבל בסופו של דבר, גם לחוש יותר טוב עם עצמם. אוקיי, התבוננות יומית, פסיכולוגי בפרשה, היינו בפרשת אחרי, מוזמנים כרגיל להצטרף לערוץ, להשתמע בהתבוננות הימית הבאה.